שלום ולילה טוב, הנה מבזק מיוחד. אנחנו מדווחים עכשיו על פיצוץ, שנשמע לפני זמן קצר בשוק בפתח תקווה. הפיצוץ נשמע לפני מספר דקות, המקום הוא כידוע הומה אדם, במיוחד בשעות האלה. עכשיו 11 ו-10 דקות, אלפי בני אדם מסתובבים בשוק הזה עכשיו. רוני דניאל, מה הפרטים שאתה יכול להביא לנו עכשיו? בשלב הזה אין הרבה פרטים. מה שכן כבר ברור, מדובר בפיגוע איכותי. לאמור, לא פיגוע שאפשר להוציא אל הפועל מהיום למחר. זה פיגוע מתוכנן היטב, שנועד לפגוע במרכזה של ירומת אדם. קשה לקבוע בוודאות כרגע אם מדובר במטען, מכונית או מחבל מתאבד. אם כן, שוב, בואו נסכם את הפרטים שידועים לנו עד עכשיו. פיגוע איכותי, רב משתתפים, במרכזה של פתח תקווה, מקום הומה אדם במיוחד בשעה הזו. השעה עכשיו 11 ו-11 דקות. מטען, מכונית או מחבל מתאבד, עדיין לא ברור. רוני דניאל, פרטים שזורמים אליך עכשיו. כן, הפרטים בהחלט זורמים, למרות שעדיין מבולבלים ולא מסודרים, אבל כבר אפשר לקבוע במידה רבה של ודאות. פיגוע איכותי במרכז העיר, מכונית תופת או מחבל מתאבד, וזה בוודאי פיגוע שתוכנן מראש, לאמור, לא משהו שאפשר להוציא אל הפועל מהיום למחר. אם כן, בואו שוב נסכם את הפרטים לטובת מי שמצטרף אלינו עכשיו, 11 ו-13 דקות. פיצוץ חזק, נשמע במרכז העיר, בפתח תקווה, מקום הומה אדם, במיוחד בשעה הזו, 11 ו-13 דקות וחצי. מטען, מכונית או מחבל מתאבד, כרגע עדיין לא ניתן לקבוע בוודאות, רוני דניאל. פיגוע איכותי. רוני, ממה שאתה יודע בשלב הזה, הפיגוע הזה מתוכנן? בהחלט, בוודאות. לא משהו שאפשר להוציא, אלא פועל מהיום למחר, לאמור, פיגוע איכותי. איכותי. איכותי, בוודאות. בוודאות. כתבתנו טל גבאי בדרכה למקום הפיגוע. טל. כן, אני נמצאת כרגע בדרך למקום הפיגוע. המשטרה כאן סגרה את רוב הכבישים. עומסי תנועה כבדים נרשמים בכניסה לעיר. דוד תזמן 20 דקות. ובכן, בואו נסכם את מה שאנחנו יודעים עד עכשיו. פיגוע במרכז פתח תקווה. איכותי. כן, פיגוע איכותי במרכז פתח תקווה, בשעה שהעיר הומת הדם. עכשיו 11 ו-14 דקות. פיגוע שתוכנן מראש. דוד תזמן 20 דקות. טל גבאי. אני בדרך! רוני? פיגוע איכותי. ובכן, בואו נסכם. טל. פיגוע איכותי! רוני? היא בדרך. אז בואו נסכם. טל? דרך! רוני? איכותי. אז בואו נסכם. טל? דרך! רוני? איכותי. טל? אני עדיין בדרך! רוני? עדיין איכותי. טל.